מדיטציית שפע. אנחנו מתחילים כל מדיטציה בהרגעה של הגוף. אנחנו רוצים להיכנס לגלי אלפא, אנחנו רוצים שהאינפורמציה תיכנס למקומות שיכולים לחולל שינוי בצורה הכי משמעותית שניתן. אז אנחנו מתחילים רגע בהכנסת אוויר דרך האף, הוצאה דרך הפה. אנחנו מדמיינים ככה שכל השרירים שלנו מתחילים להיכנס למצב של רפיון. נתחיל עם הראש, מרגיעים את כל המחשבות, כל מה שעבר לנו היום, את כל יום האתמול, ואפילו את תוכניות המחר. אנחנו רק ברגע הזה. אתם מתרכזים בקול שלי, במוזיקה שמלווה אותנו, וכל מחשבה שנכנסת לנו לשדה, אנחנו שמים על ענן ומזיזים מאיתנו הלאה. ואם אנחנו מתקשים, אנחנו לא נלחמים ולא מתנגדים, אנחנו מתחברים ממה שניתן. קבלה זה שלב ראשון של כל מדיטציה, ובאופן כללי של כל שינוי שנרצה לייצר בחיינו. ספציפית למדיטציית שפע, הודיה וההשתדלות לחיות במלאות עם הקיים, היא זו שתאפשר לתדר השינוי והשפע להיכנס ביתר קלות ומלאות. אז אנחנו מרפים מהמחשבות, מתיישבים בנינוחות ובכבדות, מרפים את שרירי הפנים, מרפים מהלחיים, מרפים את הלשון, את הדיבור, את הרצון להגיב. אין רצון להגיב, אנחנו ברצון להיות בנינוחות. אז אנחנו מכניסים איזשהו שקט, גם לחזה, ולהוציא. מי שרוצה יכול לנצל את הנשימה, להכניס אור ולהוציא את כל מה שברצוננו לשחרר. מועקה, ספק. ככה תוך כדי הנשימה אנחנו מרוויחים עוד ועוד. אנחנו מרפים את הבטן, מקור הרגשות. מרפים. אפשר להכניס אוויר צהוב, להוציא צהוב. אנחנו גורמים למקלט השמש ככה להתמלא. אנחנו מרפים את הכתפיים. מדמיינים אור שהולך לנו לאורך כל הידיים, השכמות, כתפיים, מרפק, לכף יד ימין, 5 האצבעות נרפות, וצד שמאל, אנחנו מרפים, כתף, שכמות, מרפק. נותנים למשקל הגוף ככה ממש להושיב את עצמו ברוגע, ובשלווה. ואנחנו יורדים למטה בהרפאיה אחר שהרפאנו את הגרון, את החזה, את הבטן. אפשר אפילו להודות לאיברים המתוקים האלה שנושאים אותנו ועובדים עבורנו. לכל אחד יש גם תודעה, אפשר לדבר ולהודות ולחזק. ומרפים את האגן. מי שיושב, יושב במנוחה, מי ששוכב, שוכב במנוחה, נותן לכל משקל הגוף לתת את הכבדות הראויה והנינוחה. מרפים את הירכיים, מרפים את ברך ימין וברך שמאל, את כל המפרקים שמאפשרים לנו תנועה, כמה זה לא מובן מאליו. גוף האדם, מכונה משוכללת ביקום, עובד בסינכרוניזציה, בנתינה הדדית. ראיתם פעם לב שלא מוכן לתת דם לריאות? אין דבר כזה. ראיתם פעם רגליים שלא מוכנות ללכת? כשהמוח נותן פקודה, אין דבר כזה.
ככה אנחנו צריכים להיות עם היקום בסינכרוניזציה מלאה. אנחנו מרפים את כפות הרגליים. ונכנסים לזון של רוגע, של נינוחות, של פניות. אחרי שנכנסנו ככה לאיזושהי שלווה, היא בעצמה מייצרת שפע. נגיע לעולם עם חצי כוס ריקה, מאפשר לנו להתמלא. והשלב השני זה שלב שאנחנו רוצים להיות בהודיה. אז כל אחד ואחת מכם חושבים על דבר אחד, ועל איש אחד, ועל הזדמנות אחת. כל דבר ביקום שלכם. על עצמכם, על המיינד שלכם, על הלב שלכם, על הטבע, על היכולת לנשום, על הבחירה להיכנס לגלגול הנוכחי, שהוא גלגול מיוחד במינו עם אפשרויות אינסוף, על הילדים שלכם, אולי על אחד יחיד ומיוחד שבא לכם להודות עליו עכשיו, על אדם יקר בעולמכם, שהותיר איתו משהו עבורכם. הודיה היא תדר מהגבוהים ביותר. בו יפתח לנו צוהר ואור אינסוף מדויק עבורנו. אז מי שיכול בבקשה לחייך, ממש לחייך לעצמו בהודיה ובשמחה, שים בך תדר של הוקרה והכרה. איזה יופי. אלה שלבים מספיקים. אם אתם עכשיו יוצאים ומתמידים בהם, כבר משהו עומד להשתנות. אבל היום אנחנו רוצים לשים גם כוונה. כוונת לב. כוונת לב לכניסה של שפע. כדי שנוכל לתת לשפע להיכנס לתוכנו ונראה אותו גם מתרגם ביומיומיות. הדבר הראשון שאני מבקשת שכל אחד ואחת מכן תרגישו ראויים לשפע. חסימות רבות מגיעות מחוסר הערכה עצמית, חוסר ידיעה עצמית, פחד שהשפע יפעל על חשבון מישהו או משהו. אין לנו את הכלי המתאים, אנחנו רוצים להרחיב אותו עכשיו. תהיו ראויים לשפע, אתם חלקיק אלוהים חי. השפע מבקש להגיע אליכם בכל כך הרבה דרכים, ולפעמים אנחנו חוסמים אותו בלי לשים לב, שלא בכוונה. אז קודם כל אני מבקשת שתהיו ראויים לשפע הזה. כדי להיות ראויים אנחנו זקוקים לאהבה עצמית עמוקה, ידיעת עצמי עמוקה. גם כאן אתם יכולים להיזכר במישהו שמאוד מאוד אוהב אתכם, וללמד אותו, וללמוד ממנו כיצד לאהוב את עצמכם. עכשיו אני רוצה שתתרכזו בכוונת הלב לברוא סכום כסף שנראה לכם שאתם יכולים לכוון. תחשבו קצת יותר גבוה ממה שעולה לכם באינסטינקט. תחשבו על חומר, משהו חומרי וקונקרטי שאתם רוצים לברוא. זה יכול להיות הבית שאתם רוצים לגור בו, זה יכול להיות הרכב שתרצו להחליף, זה יכול להיות בגדים. החומר מספר לנו משהו גם לגבי הרוח. יש לנו לפעמים התנגדויות לחומר, אנחנו עושים איזשהו פיצול. חומר מחובר לרוח כמו כפפה ליד. הוא מספר לנו על השפע וידיעת השפע הפנימי שהוא אנחנו. אז לחשוב בבקשה על איזושהי מטרה קונקרטית. זה יכול להיות קשור לעבודה שלכם, איזו יזמות, איזה שיתוף פעולה.
זה יכול להיות קשור לילודה שתרצו להביא עבורכם, לזוגיות שתרצו להביא. אנחנו גם לא מוגבלים לדבר אחד, אנחנו מנצלים את המדיטציה הזאת לאור אין סוף. כאן אני מבקשת שתהיו גרידים. כשאומרים לנו לא לעוף על עצמנו, טועים ובגדול. תעופו הכי גבוה שניתן. תדמיינו את הכסף נכנס כרגע לבנק. תחשבו את האפשרויות שתוכלו לרכוש בשפע שקיים לכם. מה תוכלו לתת לעצמכם או לאחרים? מה חסכתם מכם? מה לא חסכתם ותרצו עוד? מה נתתם לעצמכם אבל זה היה בדוחק, בהתלבטות, האם יש לי מספיק, האם נכון עכשיו? תדמיינו מציאות שהיא אין סופית, אין בדוחק. יש בה שפע של אין סוף, ואתם ראויים לו. יכול להיות שבשלב הזה תצטרכו ממש לשנות זהות בתוככם. מזהות קבצנית לזהות מלאה. אנחנו עושים את זה עכשיו. תדמיינו איך זהות של מלאות מתלבשת, איך היא מדברת, איך היא נוהגת, איך היא פוגשת את העולם החיצוני. ותראו מה זה גורם לכם להרגיש בלב. כי בכל אחת מהמדיטציות אנחנו רוצים לחבר בין מיינד לרגש, לבריאה. אנחנו לא רק חושבים את הדברים, אנחנו מרגישים אותם ואנחנו הווים אותם. אנחנו הם. אין פער בינינו לבין המציאות שאותה אנחנו רוצים לברוא. היא כבר קורית עכשיו. למעשה היא כבר קרתה בקרמה שלכם ואתם רק נכנסים לתוכה בשירה ובכלילות. איזה כיף. אז אנחנו עכשיו כבר בהודעה על מה שבראנו ממש עכשיו. אנחנו לא נותנים לספק לחלחל. אנחנו לוחמים ומנצחים את הספק בזה שאנחנו מנצחים גם בוויקטורי וגם כקונדקטור. אנחנו מנצחים על חיינו. וכך יהיה. והשלב הבא הוא שלב חשוב מאוד. כי הנשמה לא רוצה לעצמה. הנשמה מבקשת להיות בנתינה. ומה שאנחנו הולכים איתו לאור אין סוף, זה מה שנתנו ולא מה שקיבלנו. וכל אחד ואחת מכם מנסים לחשוב מה היא עושה עם השפע הגדול שהיא כבר מקבלת אותו עבור האחר. במה תהיו יעילים עבור האחר? איפה התרומה שלכם עבור האחר? ואם זה בכסף, הכסף הרב שלכם, למי אתם רוצים לתת אותו הלאה? הבית הגדול שלכם, איזה סוג של הכנסת אורחים תרצו לייצר בתוכו? אולי הייעוד שלכם נרקם עם הכסף שיצרתם, עם השפע, עם האפשרויות, עם שיתופי הפעולה. כאן הייעוד נכנס מאוד מאוד לפועל, כי לפעמים הוא מצומצם, כי אנחנו מצומצמים בתדר ובתפיסה העצמית שלנו. אחרי שהרחבנו והעמקנו אותה, תהיו בחירות לחוות את עצמכם ולייצר אין סוף עבור האחר. מי תרצו לתת? חישבו על אדם אחד ספציפי שתוכלו לתרום לו. ותרצו לייצר עבורו. חישבו על חברה ספציפית. חישבו בדרך הקונקרטית ביותר. ואני מציעה לכם באופן כללי להתחיל להיות בנתינה. כי זה אחד האקטים מקדמי שפע הגבוהים ביותר. ונתינה כשאני חסר, מעלה תדר בצורה עוצמתית, לפעמים הרבה יותר מנתינה כשאני במלאות. כי אני אומרת לעולם, כבר יש לי, אני חיה את המחר שאני בוראת היום. אז אני רוצה שתתמלאו ממה שבראתם, באהבה ובשמחה.
אני רוצה שתודו על היש, ואני רוצה גם שנתחדש בשפע אין סוף, ושנבין שהוא מסמן לנו משהו עמוק בנשמה. אנחנו מזמנים אותו לא מתוך הקליפות, אלא מתוך המהות. אני מודה לכם שאתם בוחרים בעצמכם. אני מודה לכם שעצרתם כדי לכוון ולברום מלאות. בחרתם בתיירות הפנים, בחרתם בעצמכם. ואני מאחלת לכולנו חיים של שלווה וחירות, שפע ואהבה לכל.